מה לא אמרנו? או שאמרנו הכל עליו? להתקפה. ביינום חייב לזרוק, לא זורק. ניקולה ל3. ניקולה וויצ'יץ'. מכבי תל אביב עולה ל9-6, האוהדים כאן מרוצים. מסירה יפה של ביינום, כולם חשבו שיזרוק. ניקולה. שתי שניות לזרוק, וויצ'יץ' לא רואה את השעון, עכשיו הוא נזכר. לא צריך יותר מזה. וויצ'יץ', הוא רק שומר עליו. מסירה נהדרת של וויצ'יץ' לאסייטיס, גדול. חיכינו לאסיסטים האלה של ניקולה, ועכשיו זה מגיע בענק עם מסירה מאחורי הגב לאסייטיס. עוד חצי דקה. שוב יוקוביץ' חוסם, ביינום לוקח את הכדור והוא ילך להטבעה, משאיר את זה לוויצ'יץ', איזה יופי. תרגון של ביינום לוויצ'יץ' שמגיע כבר ל19 נקודות, 10 למכבי, 53-43, עסק זמן שלוקחים הסלובנים. מכבי נראה טוב לקראת סיום המחצית הראשונה, ביינום מוותר על 2 קלות, נותן את זה לוויצ'יץ', יפה. הוא ראה כנראה את ה... אליהו, עכשיו ביינום מריץ את הצהובים, ניקולה מקבל שער בצד השני, עכשיו אליהו, איזה יופי! גדול! סל גדול, מהלך אדיר! תראו את וויצ'יץ', איזה כדור, בכלל לא מסתכל לאן הוא מוסר, הוא יודע שאליהו נמצא שם. מכבי... קושבילי ל3, לא נכנס. כולם עכשיו מאפשרים לוויצ'יץ' לקחת את הכדור החוזר
בינתיים לוביאנה אתה לוקחת את כל הכדורים. אולי עכשיו? כן! הנה. אתה חושב שהאוהדים כאן יודעים? הוא פסק זמן. לא. אז וויצ'יץ' מגיע גם ל10 כדורים חוזרים, בנוסף ל10 אסיסטים, 25 נקודות. וויצ'יץ' על המגרש? לא. וויצ'יץ' אין דברים כאלה. אליך רגב. מה לא אמרנו? או שאמרנו הכל עליו? הנה המספרים לפניכם. נשיקה על הקרחת של מוני.